שלום לכם. תודה שהחלטתם לצפות בהדרכה זו, וזה לא מובן מאליו. אני אתחיל דווקא מהסוף. מטרת ההדרכה היא פשוטה. לתת לכם מספיק מידע על חברת ג'נס גלובל, חברה אמריקאית חדשה שעובדת בישראל ובעולם, כדי שכבר בסוף ההדרכה תוכלו לקבל החלטה איך אתם רוצים ליהנות מהחגיגה הזו. אני אספר לכם על מוצרים מופלאים שעושים קסמים ושהם השפיץ של המדע והטכנולוגיה העולמית. ונדבר גם על איך להרוויח מזה כסף והרבה כסף מבלי למכור את המוצרים. מאוד מתרגש וכבר לילות רבים שאני לא ישן מרוב התרגשות. אני עומד לספר לכם על חברת ג'נס גלובל שגורמת לי את כל ההתרגשות הזאת. חברת ג'נס גלובל בסך הכל בת 4 וכבר מגלגלת מחזור מחירות של $300 מיליון בשנה. חברת ג'נס גלובל מאפשרת לנו על ידי מוצרים יוצאי דופן ובטכנולוגיות המתקדמות ביותר בעולם, הזדמנות שווה לכל אחד להגשים את חלומותיו. שמי אבי לוין, בן 45, אני גאה להיות חלק מחברת ג'נס גלובל. אני נשוי לעורכת דין נטלי לוין, ויש לנו 2 ילדים מדהימים, חושן ואריאל. אני בחרתי בחברת ג'נס גלובל כדי להגיע לחופש כלכלי והכנסה פסיבית. מרוץ עכברים. העכבר מתעורר בבוקר, יוצא מביתו, ורואה שהכלוב סגור, אין לו לאן לצאת. ואז פתאום הוא רואה את הגלגל. הוא עולה על הגלגל, רץ, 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 רץ. כל היום הוא רץ. בסוף היום הוא יורד מהגלגל, מסתכל מסביבו, ורואה שהוא עדיין באותו מקום. אז הוא הולך לישון, וקם בבוקר קצת יותר מוקדם. והוא אומר לעצמו, היום אני ארוץ יותר מהר. עולה על הגלגל, רץ, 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 ובסוף היום הוא עדיין באותו מקום, באותו כלוב שהוא לא יכול לצאת ממנו. וכך גם אנחנו. במרוץ האנשים, כמו במרוץ העכברים, אנחנו קמים לנו קיצה טבעית בבוקר עם שעון על הראש, ואחרי זה נוסעים קצת בפקקים עד שמגיעים לעבודה משעממת, ואז חזרה לפקקים, ואז לראות טלוויזיה משעממת, וכך זה חוזר חלילה. אז בואו נראה אם יש אפשרות אחרת. יש לי 2 בשורות, אחת רעה ואחת טובה. נתחיל עם הרעה. המצב הכלכלי בארץ ובעולם הולך ונהיה קשה יותר מיום ליום. הבטיחו לנו שאם נלמד טוב ונעבוד קשה, המדינה תדאג לנו לעת זקנה. אז גם זה הולך ונעלם. והבשורה הטובה זה שיש דרך אחרת. אני הולך לספר לכם על תוכנית ליצירת הכנסה נוספת, יציבה, גבוהה, לאורך זמן. עבודה מהבית, בלי בוסים, בלי עובדים, יצירת הכנסה פסיבית, מאפשרת יותר זמן פנוי, בצורה קלה, פשוטה ועם הרבה חיוך. לצערנו, הזמן שלנו מוגבל, ולכן גם ההכנסה שלנו מוגבלת. האם אנחנו יכולים לעבוד יותר מ-24 שעות ביממה? אז התשובה היא כן. שיווק חברתי. על ידי מינוף הקשרים האישיים שלנו נוכל לשדרג את ההכנסה שלנו מבלי לפגוע בהכנסה הקיימת. על ידי המון אנשים שיעבדו מעט תיווצר לנו הכנסה נוספת שלא תלויה בנו. על כך תוכלו לשמוע ביוטיוב מביל קלינטון וממומחים נוספים. כדי להבין איך שיטת השיווק החברתי עובדת, בואו ונבין את שיטת השיווק הרגילה. נגיד שאנחנו רוצים לקנות נייקי, ולייצר אותה עולה $10. בחנות היא עולה $150. אז לאן נעלם כל הכסף? מחסנים, שטחי מחירה, דיילות, שינוע, החזקה. אבל רוב הכסף הולך לאנשים שמפרסמים את המוצר, כמו מייקל ג'ורדן ויעל בר זוהר, ערוץ 2 וכו'. בשיווק חברתי מפה לאוזן, חלוקת הכסף מהמחירה שונה.
50% הולך אל החברה, ולכן המוצרים הם באיכות הגבוהה ביותר שניתן לקבל. וה-50% הנותרים הולכים אלינו, האנשים שממליצים על המוצרים הטובים. שיווק כזה אנחנו עושים כל יום, ולא מקבלים על זה כסף. כמו המלצה על סרט טוב, או מסעדה טובה, או אפילו על מכונית. החברה הוקמה על ידי רנדי ריי וונדי לואיס, ב9/9/2009. מקימי החברה הם בעלי ממון רב וניסיון של 20 שנה בתעשיית השיווק החברתי. החזון של רנדי וונדי לעזור לאנשים שהגורל יתאכזר אליהם, והחברה עד היום חילקה 810 מיליון ארוחות לילדים רעבים ברחבי העולם. אז בואו ונלמד על המוצרים. המוצר הראשון זוהי למעשה סדרת קוסמטיקה שיודעת לעשות קסמים. מפתח הסדרה הוא דוקטור נתן ניומן, דרמטולוג ומנתח פלסטי, מומחה בעל שם עולמי בתחום תאי הגזע וקוסמטיקה. דוקטור נתן ניומן ידוע ומוכר בארצות הברית, ומופיע בכל תחנות הטלוויזיה והמגזינים הנחשבים ביותר. דוקטור נתן ניומן חקר את תאי הגזע וגילה שבשומן יש כמות גדולה של תאי גזע בוגרים. הוא לקח את תאי הגזע ושם אותם בצלוחית שבשפה המקצועית נקראת מרק. תאי הגזע ראו מקום ריק ומיד התחילו להשתכפל. תופעה דומה קורית כשפצע מתרפא. דוקטור נתן ניומן גילה שבין תאי הגזע יש שפה כימיקלית שנקראת גורמי גדילה. הוא מצא 248 גורמי גדילה שונים, שלמעשה זה 248 פקודות שונות שניתנות לתאי גזע. דוקטור נתן ניומן שאב שומן מאנשים עם בעיה. עשה את תהליך הריבוי של תאי הגזע, והוציא את גורמי הגדילה, ולאחר מכן הזריק את גורמי הגדילה חזרה למטופל. לדוגמה, בתמונה שבצד שמאל אנחנו רואים מטופל שקרטו לו חלק מהלסת בעקבות מחלת הסרטן. דוקטור נתן ניומן עשה 8 טיפולים במשך 2 ללא סכין מנתחים, רק על ידי הזרקה, ובצד ימין אנחנו יכולים לראות שהלסת גדלה חזרה. מדהים, נכון? אז איך כל זה נוגע לנו? כל טיפול במרפאתו של דוקטור נתן ניומן עולה $5,000. אז ברור שזה לא מתאים לכל אחד. דוקטור נתן ניומן לקח את גורמי הגדילה ושם אותם בסרום ובמוצרים הנוספים של הסדרה. עכשיו נראה כמה דוגמאות של התוצאות של השימוש במוצרי הסדרה. זאת בת אל, מהקבוצה הישראלית של ג'נס גלובל. אנחנו רואים את השינוי המדהים של מצב הקמטים בפנים והמיצוק בגרון. זאת אופרה. שינוי מדהים לאחר 4 חודשים. היא צירפה אליה 30 איש רק על ידי זה שראו אותה ושאלו אותה מה היא עשתה בפנים. בוטוקס, מתיחת פנים, וכמובן שבסך הכל היא מרחה את הסרום. פה אנחנו רואים העלמת קמטים תוך 5 ימים מיום תחילת מריחת הסרום. הבדל משמעותי גם בקמטים וגם בכתמים, וזה לאחר כחודשיים. איזה יופי לעזור לנערים ונערות עם אקנה שהביטחון העצמי שלהם הוא לא על הרצפה אלא מתחת לרצפה. פה אנחנו רואים מקרה תוך 90 יום שהאקנה נעלם לחלוטין. מקרה מדהים נוסף של העלמת אקנה. עוד מקרה נוסף של שיפור מדהים באקנה, וזה תוך 2 שבועות. פה אנחנו רואים מקרה של ישראלית שבת משפחה שלה היא קוסמטיקאית. התוצאה פה היא לאחר 2 שבועות. אם תסתכלו על המצח מול המצח,
האקנה נעלם, וגם בלחי, מול הלחי, האקנה נעלם. זה מקרה של פצעים וכתמים, וזה עזר תוך 35 יום. פה אנחנו רואים מתיחה של בטן וכוויות. הסתכלו על הגרון לפני ואחרי, והסתכלו על כל אחד מזוגות הידיים, על איזה יד נמרח הסרום ועל איזה לא. מקרה קשה של כוויה, טיפול לאחר שבועיים הטבה משמעותית, ולאחר חודש אין כוויה. זהו אורי שלנו מהקבוצה הישראלית. הוא החליט למרוח על חצי פנים, ותנחשו באיזה צד הוא מורח ובאיזה צד הוא לא מורח. רמז, באיזה צד יש שקית מתחת לעין ובאיזה צד אין שקית מתחת לעין. וזאת תוצאה לאחר חודש. זהו שאולי מהקבוצה הישראלית. גם החליט למרוח על חצי פנים. אתם יכולים לראות את קמת החיוך בצד אחד, ובצד שני אין קמת חיוך. גם מתחת לעיניים יש הבדל משמעותי. תוך כמה זמן אנחנו רואים את השינוי? אצל רוב האנשים בין 3 ל-6 חודשים. הסיבה העיקרית שאנחנו מסתכלים במראה, אנחנו רואים את עצמנו יום יום, ולכן קשה לנו לראות את השינוי. אבל את המחמאות אתם תקבלו הרבה לפני. מוצר נוסף הוא פרופקטין. את הפרופקטין מקדם לא אחר מאשר דוקטור מיכאל נובל. כן, הנכד של אלפרד נובל, שעל שמו פרס נובל. מיכאל נובל מדען בעל שם עולמי, והוא מבין מפתחי מכשיר ה-MRI. דוקטור מיכאל נובל לא מקדם אף מוצר חוץ מהפרופקטין, מכיוון שהוא אומר שהפרופקטין הוא מוצר מציל חיים. הפרופקטין מנקה קרינה רדיואקטיבית ומתכות כבדות מהגוף. הפרופקטין מיוצר מתפוחים מזן מיוחד שגדל על אדמות פוריות במיוחד בבולגריה. מ-250 קילו תפוחים מייצרים קילוגרם אחד של אבקה. דוקטור מיכאל נובל ומפתח הפרופקטין דוקטור יאנג ברי הכינו כמות גדולה של המוצר כדי לשלוח אותו לאנשים באזור צ'רנוביל. כשהמוצר היה מוכן, קרה אסון הצונאמי שפגע בכור הגרעיני בפוקושימה. הם הפנו את כל המלאי מיידית לפוקושימה. חילקו את המוצר חינם לאנשים וערכו מדידות. לאחר 3 חודשים התוצאות היו מדהימות. רמת הקרינה ירדה בצורה משמעותית או לחלוטין, ורמות המתכות הכבדות ירדו בכ-62%. מדהים. אבל הדבר היותר מדהים הוא שאנשים החלו להגיע ולספר שרמות הקולסטרול ורמות סכרת סוג 2 שלהם התאזנו לחלוטין. ולכן דוקטור מיכאל נובל כל כך ממליץ על המוצר. היכנסו ליוטיוב וראו סרטון עם מיכאל נובל אשר ממליץ על המוצר. המוצר הבא נקרא רזרב. כידוע לכם, הצרפתים ידועים כאוכלי שומן נלהבים, אבל אחוז מקרי התקפי הלב ושבץ המוחי אצלם הוא מהנמוכים בעולם. אז איך זה יכול להיות? נכון, הם שותים הרבה מאוד יין אדום, ובקליפת הענב השחור יש חומר שנקרא רזוורטרול, שידוע כחומר שמנקה את כלי הדם, ולכן אין סתימות בכלי הדם. חברת ג'נס גלובל פיתחה את המוצר רזרב, שלמעשה זה ג'ל שיש בתוכו כמות גדולה מאוד של רזוורטרול, וגם כמויות גדולות מאוד של אנטי-אוקסידנטים, או בעברית נוגדי חמצון, שמגינים עלינו מהתקפות של רעלנים על התא. המוצר עשוי מרזוורטרול, רימון, אלוברה, פירות יער ופרי העשאי הגדל ביערות הגשם של ברזיל, וידוע כבעל כמות גדולה מאוד של נוגדני חמצון. רשמו בגוגל רזוורטרול וקראו על מחקרים רבים מאוד שנערכו בנושא. המוצר האחרון הוא המוצר המדהים ביותר שתשמעו עליו. פיניטי הוא נקרא.
בעולם הרפואה ידוע כבר עשרות שנים שב-DNA שלנו יש קצוות שנקראים טלומרים, ומגיל 20 פלוס הטלומרים מתחילים להתקצר, והגוף שלנו מתחיל להזדקן. ככל שהטלומרים קצרים יותר, אנחנו מזדקנים יותר. עם הזקנה גם תופעות ההזדקנות מגיעות, ומחלות ההזדקנות. המדע מחפש עשרות שנים איך להאט את התקצרות הטלומרים, וכך להאט את ההזדקנות. דוקטור קארול גריידר מצא אנזים שנקרא טלומוריז, שלא רק שמאט את התקצרות הטלומרים, ולא רק עוצר את התקצרות הטלומרים, אלא מעריך אותם בחזרה. וואו, זה מדהים! על גילוי זה, דוקטור קארול קיבלה פרס נובל. חברת ג'נס גלובל קנתה את הנוסחה ושמה אותה בגלולה יחד עם כמויות גדולות מאוד של אנטי-אוקסידנטים. אז קדימה, בואו נעצור את תהליך ההזדקנות ונחזיר את התהליך אחורה. את כל זה תוכלו לבדוק בגוגל. אז מה הבנו עד עכשיו? טכנולוגיית תאי גזע, העתיד של עולם הקוסמטיקה. הרופא הנחשב והמצליח בעולם בתחומו. מוצרים פורצי דרך שכולם רוצים וכבר קונים במיליוני דולרים. והדבר הכי מדהים, תשתמשו בקוסמטיקה, ואם לא תהיו מרוצים, תוך 30 יום כספכם יוחזר. רק חברה שבטוחה בעצמה יכולה לעשות דבר כזה. אז איך אנחנו הופכים לשותפים של ג'נס? אז ככה נכנסים לחגיגה הזאת. חבילת אמבסדור שכוללת 21 מוצרי קוסמטיקה, חבילה למקצוענים שרוצים ללכת בגדול ולהגיע מהר להכנסה פסיבית ולחופש כלכלי, והיא עולה $1,100 פלוס מע"מ ומשלוח. או חבילת בסיס שכוללת 4 מוצרי קוסמטיקה, וגם איתה אפשר להגיע לרווחים ולחופש כלכלי, והיא עולה $200 פלוס מע"מ ומשלוח. כדי להחזיק את העסק פעיל ולקבל עמלות, עלינו לקנות כל חודש בצורה אוטומטית מוצרים בשווי של כ-$90, כולל משלוח, לא כולל מע"מ. אז מה יוצא לנו מזה? איך אנחנו מרוויחים? אז יש 6 עמלות שונות, ואנחנו נדבר על 2 מהן. עמלה ראשונה היא עמלה שאותי פחות מעניינת, אבל היא עמלה כיפית. היא עמלה על הצטרפות לג'נס. כשאנחנו מצרפים מישהו לג'נס, אנחנו מקבלים עמלה חד פעמית, ולכן היא פחות מעניינת אותי, על צירוף של חבילת אמבסדור $250. על צירוף של חבילת בסיס $25. תחשבו רגע מה עדיף. לקבל הכנסה על עבודה שלנו של 8 שעות ביום, או לקבל הכנסה על עבודה של 100 אנשים אחרים שעובדים שעה אחת ביום. כמה אנשים אתם מכירים בארץ? כמה אנשים אתם מכירים בחו"ל? חברת ג'נס גלובל פתוחה לעבודה בלמעלה מ-85 מדינות בעולם. ולכם יש הזדמנות להיות ראשונים בכל אחת מהמדינות ולקבל עמלות על כל העבודה של האנשים באותה מדינה. כאשר אתם מצטרפים, אתם מקבלים עמדה בחברה, וזו העמדה שלכם. כל שעליכם לעשות זה לספר את הסיפור על המוצרים המדהימים ולהמליץ עליהם. איך מספרים את הסיפור? או על ידי מצגת זו, או על ידי כלים רבים אחרים שתקבלו. ואז צרפו 2 אנשים נוספים. למשל, את מיכל ברגל ימין ואת סיגל ברגל שמאל. עכשיו, למדו את מיכל ואת סיגל להביא אורחים למצגת זו או למצגות אחרות שעליהן תלמדו בהמשך, ויעזרו למיכל לצרף את נורית ודני, ולסיגל לצרף את אלי ונירה, ויעזרו להן ללמד את נורית, דני, אלי ונירה לעשות את אותו הדבר ולצרף 2 אנשים משלהם. עכשיו עזרו למיכל וסיגל ללמד את נורית, דני, אלי ונירה להזמין אורחים שלהם למצגת זו או למצגת אחרת, ועזרו לנורית, דני, אלי ונירה לצרף 2 אנשים נוספים אליהם. כך העסק שלכם משתכפל וגדל עוד ועוד בדורות נוספים עד אין סוף.
ולכן כבר אין לכם שליטה על ההצטרפות של האנשים מתחתיכם. אז איך מרוויחים מזה כסף? כל קנייה מקנה נקודות וכלל הנקודות נצברות. על ידי הקנייה החודשית, הרשת שמתחתיכם צוברת נקודות בעבורכם. למשל, בקניית סרום מקבלים 60 נקודות. החברה חוצצת קו דמיוני בין שתי הרגליים וסופרת את הנקודות בכל רגע נתון. בכל פעם שהמחשב מזהה 600 נקודות ברגל אחת מול 300 נקודות ברגל השנייה, אתם מקבלים $35. נו, אתם בטח אומרים, מה זה, ילד קטן? $35? צבירת הנקודות היא עד אין סוף של דורות מתחתיכם, ולכן כל חודש יהיו הרבה מאוד פעמים $35. החברה מגבילה את מספר הפעמים למקסימום 750 פעם 35 לשבוע, שזה $26,250 בשבוע. אז מי שזה לא מספיק לו, יכול להפסיק לצפות כעת. כדי ליהנות מהעמלות, אנחנו צריכים לקנות אוטומטי כל חודש מוצר אחד לפחות, בשווי של כ-$90. וזו לא חתונה קתולית. מי שרוצה יכול לבטל. מי שרוצה רק ליהנות מהמוצרים, אינו חייב לקנות כל חודש בצורה אוטומטית, אלא רק לפי הצורך. אז בואו נבנה עסק בינלאומי מסביב לעולם, ונהנה מעמלות מטורפות. אז מתי מתחילים? עכשיו. חזרו לאדם שהפנה אתכם למצגת זו, והצטרפו לחגיגה של ג'נס גלובל. עכשיו תורכם להצליח ולהגיע לחופש כלכלי והכנסה פסיבית. תודה רבה שהאזנתם לי, אני אבי לוין ואני ג'נס גלובל.